אצל המקדש לחתום מהבטיחה, מתחים דאולוגיים, בשנאה בין הנהים לעשירים, בין קנאים לפתודים, בין חכמים לביאי זעם. באותה תקופה, פעלו כיתות רבות בישראל, שומרונים, נכון פאפה. זה אלה, ארצוי קיצוני ומתבדל, עדת היחד. הייתה זו, שחדריה מנו רק כמה עשרות, התנגדה לנעשה בבית המקדש על רקע הפולמוס עם הפעולה הירושלמית. מייסדיה, כהנים בעצמם, פרשו מן העם, עזבו את העיר ופנו אל המדבר הקרוב כדי להקים להם בית קודש שכולו הוא I saw this. שמי חלבי, אז אני תודה לכם.
enjoyment at the other spot. ספר הדגומים שגנבת מחדר הסופרים. הוא אשר יעבור על דת משה ישולח ולא נשוב עוד. רבי שופט, יש לי דבר לדבר לרבים. דבר. זה אני. אני לקחתי את מגילת הקדומים. החלטתי שאני רוצה להיות את ירושלים. ירושלים מלאה בשחיתות ובתומה. בחיים. צריך להיעלץ. כך, תקק לזה בירושלים. איך? איך הוא שייכת? You are a good person.
חושב שזה שלך. עכשיו הגעת לעיר? כן. המדבר. בין אדם ביחד. הייתי. ואתה? בין חלק מפני סביב סביב. אתה רואה שאתה לא נביא? כאלה לא חסרים לנביאים שלנו. טוב. אצלנו רוח הנבואה ניתנה רק למי שבחר בו האל. לאן אתה אומר? לא יודע. אתה יכול להצטרף אליי? בשמחה. קריאה בן חנניה. קריאה בן חנניה. צורו, זה המקום אשר בו השעת האל מגלה לאלפי רבות עולה רגל הנוערים ובאים לראות ולהיראות לפניו. מי זה? רבן שמעון בן גמליאל, חם פרושי. אני שמש בלשכה להכנת הקורבנות. סתם עבודה קשה, כל אחד יכול. מקדש מקדש, אולי יש לנו תחושה. אולי לפי כבודו, כבר לא שוקם שם. אתה לא מאמין בתחושת הבית? אני לא מקדיש שזה המקום שלי. אני נרגשתי ככה. משעזרתי את הדת היחד. למה בעצם עזרת? רציתי לראות את ירושלים. לחפש את האמת שלי. איך מתקבלים מהעדה שלך? בשנה הראשונה אתה מתנדב לעונת ניסיון. בה אסור לך אפילו לאכול. בשנה השנייה מרשים לך לאכול את כולם ולא לקרוא מהיד. ציבורים. רק אז. ומחליטים שאתה ראוי, מסכימים שתנסה להפוך לבית קודש. אדם הוא מקדש. עד שהאל יקים במול אתיו, מפושו בנים, האדם מקדש. במקום מקדש אבן, מקדש אדם. עונה השבועה של העדה, יש מגילות מימי דוד המלך? כן. רק הנבחרים צריכים ללמוד ספר תמיד. אתה תעבוד בפי כמרים ובפי סעורים. ואחרי כמה שנים? אם תהיה חבר נאמן ביחד, אם הממונה יחשוב שאתה ראוי, אולי תזכה. תעתיק תזכה. אני לא צריך להיות חבר. אני
אולי זה היה סיבן שפגשתי בך היום. מה אתה מתכוון? אני חושב שאתה מתכוון לזה שאני מתכוון לזה. ודאי היה סיבן. בטוח שהגעת לך, זה מה שאתה רוצה? לא, נעשה, איך אתה יודע? צריך להסתפק שם במועט. כן. אבל אולי שם תצליח להרגיש מעט קדושה. אתה מחבר חרוקה, שתהיה מידה שגם. כשתגיע לשם, תחפש בחור בשם ישראל. הוא יעזור לך. תן לו את זה. איך אתה מסתדר? אולי הצטרף את הרבה רבי שמות. קבעתי את חד עדיה. המדבר בנוי דרך, נכון לשם, בעצם.